נס ציונה מערכת את הפועל גליל עליון. יאללה כדורסל. זה הווייטד, נותן את זה לאולקינס. אולקינס מ-NC עד עכשיו לא בא לידי ביטוי בשום צורה, רק החטאות שלו. ווייטד, גם לא בעניינים, עד השלשה הזאת, רק רשת. פשוט צריך להרים זריקה, אבל עושה את הדבר הנכון. בצד השני, אנדרסון, אנד וואן. פלדין, נותן את זה לרוינה, מקבל בחזרה. פלדין עולה לזריקה, שתיים רחוק, רק רשת. סל שני של פלדין, שוויון 22 במשחק. אובר חושב על השלשה באזור החצי, מוציא את זה לקררה, תוקף את הקלוזאות של סגב מצוין וליום קררה עם 8 נקודות, ומשום הוא בוחר שלו, כל כך הרבה יותר חזק וגדול מכל גארד ששומר עליו כמעט בליגה הזאת. אולקינס, סוף שעון, כל הדרך אל הלאה, רוני אולקינס, נקודות ראשונות במשחק, ווי אובר, קמחאג'י עליו, אין עבירות לתת אמרת, אובר מעביר מאחורי הגב, מוסר את זה לפלדין, לשלוש, על הבאזר, אין אנאוט לנין. פלדין הגדיל. נכנס, יוצא, נכנס. סיונה למחצית, עם 11 נקודות. האמת שבעיקר בראשון לציון. קבי תל אביב של זיכרון אמור. פלדין, לשלושה. מטווח NBA. אין אין סם. פועל גליל עליון. שווה זימון הנבחרת. מגדילה את היתרון שלה בינתיים, ווייטר. שווה זימון הנבחרת או לא? לדעתי כן. אבל יש הרבה שחקנים בעמדה שלו. שישי כבר. גארדים של נסיונה ישנים בעמידה בהגנה. עכשיו שתבין, לאובר יש יותר אסיסטים מכל נסיונה. ווייטר, שוב, צעד וחצי, עם העבירה, קל מדי, ברק פלג. רוצה פסק זמן. קבל את פסק הזמן שלו לפני זריקת העונשין. סל חשוב שמוריד את ההפרש לשבע במקום שלושה של אמסלם שהייתה עושה 13. אובר עם השלושה הראשונה שלו. למטה לשמור על סגב או על ניאנסי, זה כדור צריך לנת לילה ולמטה. סילבריו. פלדין מרגיש את זה היום. ג'יימס פלדין מרגיש את זה היום. הוא לא במשחק בכלל. לוטן אמסלם מוותר על השלושה. הולך פנימה על סגב, עוד שתיים. אלעד חסין אומר, איך אין שריקה לעבירה? למרות ש-14 הפרש, הוא נהנה. אובר, סוף שעון על הבאזר! רואי אובר. אובר, דיפלקשן של סגב, חטיפה של קינג, נותן את זה לצד וחצי של ווייטד, פסק זמן ברק פלד, כי המשחק הזה נפתח, והנה, מומנטום. קינג נותן לאובר לחלוף על פניו, אובר מוציא את זה לפלדין שממשיך שוב לאנדרסון מהפינה, אותה תוצאה. ווייטד על רגל אחת, 31 נקודות. לאה זה הווייטד. תקל טוב. אבל של לבוא אליו בטענות כשכל האחרים לא קיימים כמעט. יואו, אובר, איזה אובר קיים. מילאנו, מכבי תל אביב. ומלי עשה עבירה בלתי ספורטיבית. ווייטד רוצה לייצר לנו דרמה ומצליח. איזה שלשה הזה פתוח לגמרי. זה טו פוזיישן גיים. לא משווה סיונתי, ווייטד חייב לזרוק לשלוש, עושה את זה, בכתי. והמשחק הזה מסתיים בשלוש. רגע, עוד לא מסתיים. סל ביד אחת, הוקשוט שלושת במגרש על הבאזר. שעשה שוויון ושלח משחק להערכה. המשחק הזה לא הולך להערכה, הוא מסתיים בניצחון 91-87.